גוף נפש. בואו תראו מה זה, ולמה הגוף והנפש שלנו הם בעצם דבר אחד. בעבר התייחסו בנפרד לתסמינים של הגוף, כמו מחלות וכאבים שיש לנו, לבין התמודדות נפשית שהיא בראש שלנו, כמו חרדה, טראומה, דיכאון. אבל היום דרך המחקר יש הרבה יותר הבנה והכרה שהדברים מחוברים, ויש השפעה של כל המערכות. תדמיינו לרגע שזה המוח שלכם. זו מערכת העצבים, זו המערכת ההורמונלית, זו המערכת הרגשית, זה מערכת החיסון וזה מערכת הכאב. אתם אולי חושבים שאם אתם מאוד בחרדה וכל הזמן בדאגות, אז שזה משפיע רק על הראש שלכם. או אם אתם סובלים מכאב כרוני, אז זה רק מערכת הכאב או מערכת החיסון שהן מושפעות. אבל מה שבעצם קורה, זה שכל פעם שאחת מהמערכות האלה יוצאת מאיזון, היא בעצם מתחילה להשפיע על כל המערכות באופן משמעותי. לכן החרדה אומנם מקבלת מילים בראש, אבל היא בעצם בכל הגוף שלנו. היא משפיעה גם על מערכת החיסון וגם על מערכת הכאב. וכשכואב לנו ואנחנו חולים, בעצם כל המערכות האחרות מושפעות. לכן אנחנו בעצם עובדים גוף ונפש, ולא רק אחד מהם, כי אנחנו אדם שלם. וחשוב להבין את זה כשאנחנו רוצים ללמוד לטפל בעצמנו הרבה יותר טוב, ולחיות חיים יותר מלאים ומאוזנים. אחת הדרכים שאני עושה את זה דרך עבודה על ויסות מערכת העצבים. עוד נדבר על זה בהמשך, אז תמשיכו לעקוב.